לי לעשות כזה, היי גייז, מה קורה? וזה מרגיש לי הכי לא קשור לאיך שאני נראית עכשיו, כאילו, הכל השמח הזה, אז היי גייז, מה קורה? האמת שקמתי מאוד מוקדם היום בבוקר כדי לעשות את זה, כי תכף אנשים צריכים להגיע כדי להשלים לנו דברים במטבח, וממש לא רציתי שיקרה מה שקרה פעם קודמת עם השליח, שהבחלתי אותו כשהייתי ליצן מפחיד. קיבלתי המון בקשות לתחפושת זומבי השנה, עכשיו יש אין ספור מדריכים לזומבי באינטרנט, אני חושבת שזומבי זה מן הסתם אחד מהתחפושות הכי מבוקשים בהלווין, ומאז הסדרה המתים המהלכים אז כולם בקטע של זומביז. בגלל שאני יודעת שהמון המון ילדים רוצים להתחפש לזומבים, אז רציתי לעשות משהו שהוא באמת ישים בבית, וששוב לא צריך לקנות לטקסים וכל מיני חומרים, דם מזויף. רציתי להראות לכם איך אפשר לעשות את זה באמת עם אודמים, עם צלליות, עם דבק ריסים. אז אני מאוד מקווה שתאהבו את המדריך שלי היום, כי אני ממש נהניתי לעשות את זה. אני חושבת ששוב זה משהו שהמון אנשים מתחפשים לזה, אז אני חושבת שהסרטון הזה באמת יעזור להמון המון המון אנשים. מקווה שזה יעזור לכם. אם יצא לכם לעשות את הלוק הזה או כל לוק שאני עשיתי בעבר, אל תשכחו לעלות תמונה לאינסטוש מן הסתם בפורים ותתייגו אותי, תרשמו למטה שהלוק בהשראה של המדריך שלי או משהו כזה, כדי שאני אוכל לראות ולעשות לכם לייק. אני מתה על זה שאתם תייגים אותי ומראים לי את התחפושות שאתם עושים, זה הכי כיף בעולם. אז אם אתם מתכוונים להתחפש לזומבים השנה, או שסתם נורא כיף לכם לראות מדריכי פור כאלה, אז פשוט תמשיכו לצפות. טוב, אז העדשות עושות הכל, ממש הכל. אני מצאתי את העדשות סתם באיזה חנות אופטיקה בקדימה, אפשר להזמין באינטרנט, תחפשו משהו מגניב ומפחיד. אני שמה היום מייקאפ קליל, פייס אנד בודי לבן, כי אני רוצה שהפנים שלי יהיו לבנות בהירות מתות זומבי, אבל לא עכשיו ממש אטום אטום אטום, לפחות הרבה פחות גם ממה שעשיתי בליצן, ובטח הרבה הרבה פחות ממה שעשיתי ב... לוקים אחרים כמו הכובן המטורף. כדי לקבל אפקט כמה שיותר אמיתי, לא לשכוח גם את האוזניים, גם את הצוואר, כל אזור בעצם שהולכים לראות בתחפושת. אני מקבעת את זה ממש בעדינות עם הסטודיו פיקס הלבן. אם אין לכם את המייקאפ ואת הפודרה, אני אומרת את זה בכל סרטון שלי בערך, אם אין לכם את מה שאני מראה כאן, אפשר לדלג על השלב הזה, ואפשר גם להשתמש פשוט בצבע לפנים שמוכרים בכל חנות לפורים. עכשיו אני לוקחת גוון יותר קר, יותר אפרפר להצללות, ואני בעצם עושה הצללות מאוד מאוד חדות, ואני לוקחת את זה גם ממש כלפי הפה, ומטה, וגם על הצוואר. אתם רוצים כאילו לגרום לעצמכם לראות מצד אחד גם כאילו לעשות חיטוב לפנים, מצד שני זה גם אמור כזה ללכלך, זה אמור להיות בסיס ללכלוך לפנים. אז אפשר לראות שגם אני לוקחת נגיעה של ירוק כהה, אני חיפשתי ירוק כהה בין כל הפלטות וכל הצלליות שיש לי, וכאילו היה לי ירוק כהה רק עם טיפה ברק, עם קצת שימר, השתמשתי בו, זה לא כזה הפריע לי, לא כזה שמים לב, אבל אם יש לכם בלי, עדיף. ואז אני בעצם ממשיכה כזה ללכלך את הפנים כמו שאתם רואים, ואני נכנסת לתוך השקעים של העיניים כדי לגרום לעצמי לראות עייפה, חולה, זומבי ולא משהו. אני לוקחת עיפרון שחור ובעצם שמה בסיס על האפף. בניגוד למה שעשיתי בליצן המפחיד, המדריך שעשיתי לפני שבוע, אם יצא לכם לראות אותו, אז שם בעצם רציתי לשמר בסיס מאוד שחור על האפף ומאוד אטום ומלא צלליות. כאן הלכתי על מראה אחר. רציתי שזה יראה באמת חולי, יותר... זה לא רק חולי, זה כאילו, זה מת. תכלס, זומבי זה דבר מת שקם לחיים. אז זה בסדר אם יש חורים. לא צריך לדאוג שהכל יהיה נורא נורא אטום ונורא נורא יפה. אני פשוט מטשטשת את זה כדי לקבל את המראה המאוד מאוד מלוכלך. ואני דואגת להיכנס לתוך השקעים של העיניים, ממש בצדדים של האף, וכל מיני אזורים שבדרך כלל אם הייתי עושה משהו ביוטי, נגיד מאושן ביוטי, אז הייתי מקפידה לא להיכנס לשם. אני שמה את העיפרון השחור גם על קו המים, וגם תוחמת גם למטה, ומין הסתם גם את זה מטשטשת. ושימו לב שבטשטוש שלי גם כאן אני נכנסת ממש לתוך השקעים שמתחת לעיניים, ואז אני לוקחת ערבוב כזה של מין כתום ואדום, ואני מטשטשת את זה גם מעל. אין כאן איזושהי חוקיות, הקטע זה פשוט, תחשבו על הגוונים של, כמו של סימן כחול או של מכה,
אז אתם רוצים קצת אדום, קצת כתום, קצת ירוק וקצת צהוב, ואפור מן הסתם. וכשאתם מרבבים פשוט הכל ביחד, שחקו עם זה, אתם תרגישו שהגעתם לנקודה המתאימה. ברגע שזה מתחיל לראות כאילו אתם פשוט חולים, כאילו האור שלכם חולה ומת. שוב, גם כאן השתמשתי בירוק הכהה שהיה לי, שהיה בו קצת שימר. פה על העיניים דווקא זה פחות עבד בעיניי, אז שוב, אם יש לכם ירוק כהה שהוא ללא שימר עדיף, אבל גם אם זה מה יש לכם בבית, אז אפשר בהחלט לראות מהסרטון שזה גם עובד ולא צריך ללכת לקנות צללית מיוחדת רק בשביל זה. אני עוברת גם עם כל זה על האזור של הגבות. אתם לא רוצים להגדיר כאן גבות יפות, כי אתם, שוב, זה לא איפור ביוטי, אתם גורמים לעצמכם לראות חולים ועייפים ובגדול מתים, כאילו אור מת, אתם מתים, וזהו. אז אפשר לראות, אני לוקחת טיפה מהצהוב הזה, זו פלטה אגב של ניקס שקניתי בחול, היא ממש טובה, אם יצא לכם כזה להיות בחול, כאילו היא לא כזאת פיגמנטית, אבל אם אתם יוצא לכם להיות בחול או משהו כזה, ואתם רוצים משהו יחסית זול, מין פלטה צבעונית כזו, אז היא אופציה ממש טובה, תחלופה ממש טובה לוויזארט שיש לי, כי זו עלתה משהו כמו 17 יורו, לעומת איזה 100 דולר. כדי לעשות את הפיצונים, את הסימנים בעצם על הפנים, אז שוב, אפשר לקנות לטקסים, ואפשר ללכת ולעשות את זה ברמה הכי מקצועית שיש, דווקא בגלל שאני יודעת שזו תחפושת שבאמת ילדים עושים, אנשים עושים בבית, רציתי להראות לכם את השיטה באמת הכי קלה לעשות את זה, ולא צריך גם לקנות חומרים. אז אני שמה דבק ריסים שחור, פשוט הופכת את זה על הפנים איפה שאני רוצה שיהיו הפיצונים, ונותנת לזה להתייבש. בזמן שאני נותנת לזה להתייבש, אני מורחת קצת אודם אדום במרכז השפה, ועם האצבע מורחת את זה לצדדים של הפנים, ואז אני לוקחת ליקוד ליפסטיק קצת יותר כהה, קצת יותר בגוון בורדו, ושם את זה גם במרכז, וזה הופך את זה, השילוב של שני הגוונים האלה הופך את זה לממש מראה דם, כי אתם רוצים אדום שהוא עם קצת גוון קר, חלחל, וגם בורדו יין כזה, כי יש בו הרבה סגול והרבה כחול, ואז השילוב שביניהם הופך את זה לגוון שהוא יותר כמו דם. אל תשתמשו באדום שהוא נוטה יותר לכתום, כי אז זה נראה ממש ממש מזויף, כאילו כמו, לא יודעת, קטשופ למשל, זה לא נראה טוב. אז בזמן שזה מתייבש לי על הפרצוף, אני ממשיכה פשוט לטשטש עוד וללכלך עוד את הפנים, ובגלל זה אפשר לראות שזה לא היה חשוב שאני אגיע לרמת כיסוי מאוד מאוד גבוהה עם הלבן, כי גם ככה הולכים ללכלך את כל הפנים. לוקחת עוד קצת כתום אדום כזה, ופשוט מתחת לעיניים כדי לגרום עוד יותר לעיניים שלי לראות חולות ועייפות. והכתום הזה מאוד מבליט גם את העדשות, אז כן, אני בחרתי בעדשות כאלה של זומבי, אבל אפשר גם לקחת כאילו גם סתם עדשות בגוון לבן או משהו כזה. ברגע שזה מתייבש, אפשר להתחיל פשוט למשוך את במרכז של הדבק, שזה יורד, ואז זה בעצם מייצר סוג של חור בדבק, כמו שאפשר לראות, ואז זה כאילו החור של הפצע, זה ממש כאילו האזור הפתוח כאילו בפצע. אז, ואז אני לוקחת את האודמים, את השילוב שוב של שני הגוונים, ופשוט תופחת את זה במרכז, ואז עם ספוגית מטשטשת את זה, אתם רוצים שזה יראה מלוכלך, כאילו יש שאריות של דם בצדדים של הדבר הזה, אתם לא רוצים שזה יראה כמו עיגול מושלם, אתם רוצים שזה יראה כמה שיותר אמיתי, אז אפשר לראות ששוב אני משלבת בין שני הגוונים של האדום, ואיך שזה באמת, באמת מייצר את התחושה האמיתית. וגם אתם רואים כאילו את הסימנים שיש נגיד מהספוגית, זה נותן הרבה הרבה אמיתיות ללוק הזה, כאילו שלא יודעת איזה מישהו אולי תפס אותי עם הציפורניים שלו, נתן לי ביס שם, או אני לא יודעת מה כבר יכל לקרות, אבל כן. ואז אני לוקחת, איך קוראים לזה? גלוס, לשפתיים שקוף, כי אתם רוצים שזה יראה קצת כזה רטוב ודביק ומגיל, זה מה שהופך באמת פצע או סימן כחול כאילו למשהו אמיתי, ובמיוחד בגלל שהשתמשתי באודמים מתים, כי אני לא רוצה שהם יזוזו לי על הפנים, אז הגלוס נותן לזה את האפקט, כאילו יש שם עדיין דם טרי.
ואז משלימים עם הפאה, מוסיפים עוד קצת לכלוך כמו שצריך, וזה הלוק. ואם אחרי הסרטון הזה אתם עדיין מחפשים רעיונות והשראות לתחפושת לפורים או לכל מסיבה שיש לכם בזמן הקרוב, אז אל תשכחו שיש לי פלייליסט שלם בערוץ שלי, פלייליסט קוראים לזה פורים בתחפושות. 6 שנים אני כבר מעלה סרטונים כאלה, אז יש המון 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 דברים, מדברים מפחידים לדברים שמחים לדברים היסטוריים, אז אם אתם מחפשים תחפשו בפלייליסט, אז הנה קישור לפלייליסט, תוכלו פשוט ללחוץ כאן ותוכלו לראות עוד סרטונים. אז אני אוהבת את כולם וחג פורים שמח, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ועכשיו אני חייבת להוריד את זה לפני שהאנשים מהמטבחים מגיעים, אז יאללה, צ'או פור נאו.